שלום לכם. בשנת 2005 בג"ץ פסל את השימוש בנוהל שכן שחיילי צה"ל השתמשו בו כדי לשלוח לביתו של מבוקש את אחד השכנים ולדרוש ממנו לצאת. למה? כי השיטה הזאת, כך הם אמרו, עומדת בסתירה לחוק הבינלאומי ולכן מדובר בנוהל לא הומני. כך גם קרה בשנת 2013, כשבג"ץ בהרכב של 9 שופטים ביטל את החוק שמאפשר למדינה לעצור מסתננים ל3 שנים בטענה שהחוק לא הומני כיוון שהוא סותר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מה זה הומני אתם שואלים? אז ככה, כשאני חיפשתי הגדרה לשאלה מיהו הומניסט, זה מה שמצאתי. הומניסט הוא אדם שמשתייך לתנועת ההומניזם ודוגל בערכיה, ומי שמלא בכבוד ואהבה לבני אדם, מי שמביע התחשבות וסובלנות והומניות כלפיהם וגם קנאי לזכויותיהם. לפי ההגדרה הזאת, נוהל שכן הוא אכן לא נוהל הומני. למה? כי הוא פוגע בזכויות של השכן של המבוקש. חוק המסתננים גם הוא לא הומני. למה? כי לעצור אנשים ל3 שנים רק בגלל שהם לא עברו בנתב"ג בדרך לארץ, זו פגיעה אנושה בזכויות האדם. אלה חברים שלהגדיר את ההומניזם בצורה כזאת זה אולי טוב להמונים, אבל זו הגדרה שטחית ורדודה. הומניזם אמיתי זה כבר סיפור אחר. לא כל אחד יכול להיות הומניסט אמיתי, אמר פעם פרופסור לייבוביץ'. למה? כי הומניסט אמיתי חייב להיות אתאיסט, פציפיסט, אנרכיסט וקוסמופוליט. נשמע מסובך, ממש לא. כדי להיות הומניסט יש צורך להעמיד את האדם במרכז הקיום. ואם יש בורא לעולם, אז הוא תופס את המרכז, ולא האדם. לכן ההומניסט חייב להיות כופר. אם האדם וזכויותיו במרכז העולם, תסכימו איתי שאין שום הצדקה לדחות נפש מפני נפש, ולכן אסור להרוג בשום מקרה, גם לא את הבא להורגך. לכן ההומניסט חייב להיות גם פציפיסט. אנרכיסט למה? כי אם האדם הוא מרכז הקיום, אסור להרשות שלממסד יהיה כוח. ולמה קוסמופוליט? כי קוסמופוליט הוא אדם שמתייחס לכל אדם בצורה שווה, ולעולם לא יעדיף אדם אחד על פני חברו בגלל שום סיבה, לא משפחתית ולא לאומית. אתם שואלים אם ישנם אנשים כאלה? כנראה שלא. שופט אמנם יכול להיות כופר, אבל הוא לא יכול להיות אנרכיסט, כי אם הוא בכל זאת יהיה כזה, הוא כבר לא יהיה שופט. אז אולי המדינה יכולה להיות כזאת? ממש לא. אם המדינה תרצה להיות הומניסטית, היא תצטרך להתייחס למסתננים כמו לאזרחים. ואם זה יקרה, כבר לא תהיה מדינה. ואם לא תהיה מדינה, איך היא תהיה הומנית? בקיצור, לצעוק אני הומניסט זה החלק היותר קל. להגדיר אותו זה כבר יותר קשה. ליישם אותו כנראה שזה בלתי אפשרי, לפחות לא בעולם שלנו. מי שבכל זאת עשה את זה, זו היהדות. היא אמנם לא אתאיסטית וגם לא אנרכיסטית, בטח לא פציפיסטית או קוסמופוליטית, אבל למרות זאת, היא הצליחה להגדיר את ההומניזם בצורה פשוטה להפליא. איפה? בפרשת השבוע כמובן. בפרשת משפטים, מיד אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה ללמד את בני ישראל את דיני הנזיקים, שנאמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. שאלתם את עצמכם פעם, למה המנה הראשונה של המצוות אחרי מתן תורה עוסקת דווקא בחוקים כל כך ארציים? האם לא היה יותר מתאים אחרי מעמד נבואי כמו מעמד הר סיני, לצוות על מצוות שאיך נאמר קצת יותר קרובות לאווירה המרוממת, כמו תפילין או כשרות? האם הפסוק וכי יכה איש את רעהו באבן או באגרוף לא יכול לחכות קצת? מסתבר שיש לכך סיבה טובה, כל כך טובה שהקדוש ברוך הוא מתנה את השראת השכינה בישראל לא במצוות שבין אדם למקום, אלא דווקא בדיני הנזיקין הכל כך ארציים, וכך כתוב במדרש. אמר להם משה לישראל, הרי נתן לכם הקדוש ברוך הוא את תורתו, אם אין אתם עושים את הדינים, נוטל תורתו מכם. למה? שלא נתן לכם הקדוש ברוך הוא את התורה, אלא על מנת שתעשו את הדינים. תודו חברים שזה קצת מוזר, לא? האם כל התורה ניתנה לישראל רק בשביל דיני ממונות? ומה עם שאר המצוות? הן לא מספיק חשובות שבשבילם תינתן לנו תורה? אלא שבדיוק כאן נמצאת התשובה. לפי רבי עקיבא שאמר שמצוות ואהבת לרעך כמוך היא כלל גדול בתורה, כל התורה כולה מכוונת את האדם להגיע ל"ואהבת לרעך כמוך", כלומר להגיע למצב שבו הרצון להשפיע ולהיטיב לזולת יהיה חשוב בעינינו יותר מהרצון שלנו למלא את הצרכים שלנו. הבעיה היא שיש כאן מלכודת. לתת צדקה זה יפה, גם לעשות חסד. הבעיה היא שהרבה פעמים אנחנו מיטיבים לאחרים לא מתוך רצון להשפיע, אלא דווקא מתוך הרצון שלנו להיות טובים ונחמדים, מתוך הצורך שלנו להיות הומניים ומוסריים. וזה אולי נראה לתת,
אבל בעצם מתחת למכסה מסתתר הלקחת. אז איך באמת נדע אם הגענו ל"ואהבת לרעך כמוך"? איך נדע אם זכינו להשפיע ולא לקבל? בדיוק בשביל זה מניח משה לפני בני ישראל את דיני הממונות והנזיקין. בדינים האלה משה מלמד את בני ישראל שהמדד ל"ואהבת לרעך כמוך" הוא לא מה שאתה נותן לזולת, אלא מה שאתה לא לוקח ממנו. לתת אפשר גם מתוך אינטרסים, אבל לשמור על הרכוש של הזולת, לא להזיק לו, זה מגיע רק מתוך רצון להשפיע. למה? כי את זה אף אחד לא רואה. כשאנחנו נמנעים מלהזיק לרכוש הזולת, או כשאנחנו בולמים את הפה ולא משיבים למי שפוגע בנו, זה בא רק ממקום אחד, מההצבה של כבוד הזולת לפני הכבוד שלנו. לכן קובע המדרש שכל התורה לא ניתנה אלא בשביל דיני הנזיקין. דיני הנזיקין משמשים מדד מדויק ליחסים בין הרצונות שלנו, בין הרצון שלנו לקחת לבין הרצון לתת. כשאנחנו מעניקים או מחמיאים לבן או בת הזוג שלנו, זה עדיין לא אומר שאנחנו עוסקים בנתינה אמיתית. זה אומר שאנחנו חכמים, שאנחנו מבינים שבשביל לקבל צריך גם לתת, אבל כשאנחנו נזהרים בכבודם או בממונם, זה מלמד על המעמד החשוב שהם תופסים בחיים שלנו. לכן כל התורה ניתנה בשביל דיני הנזיקין, ולכן דווקא הם שניתנו בתחילה. ועוד נקודה קטנה, באחד הימים הוזמנתי להרצאה בישיבה. כשהגעתי התברר שיש עוד כמה דקות עד תחילת ההרצאה, אז עמדתי ליד לוח המודעות וקראתי. היה תלוי שהיה מכתב, וזה מה שהיה כתוב בו. י"ד סיוון תשל"ד. לכבוד האברך היקר שליטה, הנני מאשר בתודה קבלת ספרו, יישר כוח וחילו לאורייתא. בשעתו, כששלח לי כבודו את הקונטרסים, נשאר אצלי ניילון נאה שהיה עוטף את כתבי היד. ומכיוון שדין פרוטה כדין מאה מנה, הנני להודיעו. כי אם ירצה לקבלו בחזרה, הנני מוכן לשולחו אליו. ואם לאו, נא לכתוב אליי במפורש שהוא מקנה לי אותו במתנה גמורה. בתודה ובברכה, עובדיה יוסף. נכון חברים, הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה לא היה פציפיסט, גם לא אנרכיסט או קוסמופוליט, בטח לא אתאיסט. אבל למרות זאת, על פי התורה, הוא היה ההומניסט האמיתי. עם יד על הלב, מי מאיתנו היה כותב מכתב כזה? מי מאיתנו היה מקפיד על שקית ניילון שאינה שלו? ואם הקפדה על דיני נזיקין היא המדד היהודי ל"ואהבת לרעך כמוך", הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה היה מאלה שהגיעו הכי רחוק. ועוד מילה לסיום, אם תרצו לצפות בשיעורים או בסרטונים נוספים, פשוט תקלידו בגוגל הרב אהרון לוי, תיכנסו לערוץ היוטיוב שלנו, תירשמו כמנויים, כך גם תוכלו לקבל עדכון על כל שיעור או סרטון שעולים לאוויר, וגם תגרמו לחשיפת הערוץ ולזיכוי הרבים. שבת שלום.